כן. אני עכשיו יצאתי מהכולל, אני בדרך הביתה. כן, אני חוזר עוד כמה דקות, כן. בסדר, כל טוב. פרנוס איפונים לי. הלו? על איזה דירה אתם מתקשרים? דירה גדולה, קטנה? סידור, יחכו מים, אני חוזר הביתה, כן, אני חוזר. לא חשבתי על הדירות, בסדר, סייעתי לשמע. אלווה, מה נשמע? חיים לייזר, מה אתה עושה פה? מה עובר עליך? פרנוס. צורך. אני אגיד לך מה, אני, ברוך השם, נכנסתי לתיווך. ויש לי דברים מאוד מיוחדים, ויש לי דירות בבלעדיות, אבל אני מפרסם ומפרסם, אין פניות, אני לא יודע מה לעשות. איך אתה מפרסם? איך אני מפרסם? אין רחוב שאין שם את המודעות שלי, אין תחנת אוטובוס שיש שם את המודעות שלי, ותאמין לי, המודעות שלי הכי בולטות איכשהו. בלווה, מה מודעות רחוב? על הנדל"ן החרדי שמעת? הנדל"ן מה? הנדל"ן החרדי שמעת? מה זה הנדל"ן החרדי? מה זה? בוא. לא תספר לי, מה? מה אתה? תגידי, מה עובר עליך? פרנוסה, אבל למה להפיל אותי? אלווה, תראה את הדבר הזה. וואו, מה זה משהו חדש? כן, זה אתר הנדל"ן החרדי החדש. תקשיב, כמה דירות יש להם שם. מחפשים לקנות או לשכור דירה? מחפשים למכור, להשכיר או לתווך את הנכס? איך עושים את זה? פשוט וקל. נכנסים לאתר הנדל"נחרדי.com ומגלים מאגר מעודכן ומפורט של מאות דירות בכל הערים ומכל הסוגים. לפרסום דירה או נכס, מקליקים בלחצן העלאת פרסום, ממלאים את הפרטים ומקבלים חשיפה אדירה וממוקדת.